לכולם. ממורינגס היא הפלטפורמה ההוליסטית הראשונה לאנשים ועסקים לניהול אירועים עם אינטראקציה חברתית מלאה. זה בעצם אינסטגרם על סטרואידים, עם יכולות מדיה שגם מכניסות כסף ומגיעות ללקוחות הרלוונטיים. קחו לדוגמה פאב, בר, מועדון, תיאטרון, חתונה, גיבוש לעובדים. איך מקדמים אותם היום? איך החוויה נשמרת אחר כך ותוך כדי האירוע? כיצד נוצרת האינטראקציה בין כל המשתתפים? ויותר מזה, איך אפשר להכניס תוכן רלוונטי לאירוע? היום הכל מפוזר בין פייסבוק, וואטסאפ ושאר הרשתות החברתיות. אין שום תמריץ חברתי. אין היום באמת מקום אחד שמאחד את הזיכרון המשותף והפרטי. אין מקום שנותן למארגני האירוע ויחצנים כלים לקידום תוך כדי האירוע. אין שום פלטפורמה שמאפשרת למכור ולהריץ קמפיינים שיווקיים בזמן האירוע ולחלק מתנות. אז עכשיו יש ממורינגס, פלטפורמה שמחברת בין כל הגורמים האפשריים באירוע. המשתתפים מקבלים רשת חברתית פרטית, המארגנים מקבלים את הכלים לארגון האירוע, והמפרסמים מקבלים הזדמנות להגיע לקהלים חדשים. דמיינו מתי בפעם האחרונה חברה כמו אל על הזמינה אתכם לבירה בזמן שאתם מבלים במועדון. הרינג יכול להיות ציבורי או פרטי. האירוע הוא המרכז. המערכת עובדת לפני האירוע, אחרי האירוע ותוך כדי האירוע. ניתן לייצר אירועים פרטיים בתוך האירועים הציבוריים וקבוצות VIP סגורות. בניגוד לאינסטגרם או וואטסאפ, אצלנו כל התמונות והווידאו נשמרים באיכות המקורית הגבוהה ביותר בענן, כך שאפשר להדפיס ולערוך בלי ירידה באיכות ללא עלות. זה לא בתכנון, זה מוכן כבר עכשיו. תראו, פותחים את האפליקציה, נותנים שם לאירוע, נותנים מקום, זמן ותאריך, מזמינים חברים, כל מי שתרצו. זה יכול להיות חבר קיים, או אפילו סתם מישהו שעומד כרגע לידכם. אין כל תנאי חברות מקדים, ואין חובת קשר מעבר לאירוע. זה חבר רק לאירוע. שתפו בחוויה את מי שבאמת חשוב לכם ורלוונטי. שמים תמונת נושא, יוצרים בקלות תמונה או מתוך הגלריה שלנו, או מהמצלמה, או מהגלריה הפרטית, ומתחילים לצלם עם האפליקציה. התמונות ישותפו באופן מיידי עם החברים לרינג. הרינגים הפרטיים שלכם נשמרים לתמיד ומקשרים אתכם עם אותם אנשים שחלקו איתכם את החוויה. הגיבו, תנו לייק לתמונה, השתתפו באופן אקטיבי באירוע, ואם תרצו תוכלו לשתף כל תמונה או חוויה בפאבליק רינג, כך שקבוצות אחרות שאיתכם במועדון יוכלו לספוג עוד מאווירת האירוע, וכמובן שניתן להקרין את התמונות על המסך הגדול. והכל בלייב, בזמן האירוע, התראות, עדכונים ועוד הפתעות רבות. ממורינגס מציעה לכם להצטרף לאירועים שמפרסמים בעלי מועדונים, ברים, מסעדות, טיולים, כל זה מנוהל במערכת ניהול אירועים אינטרנטית חכמה. ממורינגס בעצם מתאים למסיבות, מופעים, מועדוני מעריצים, אירועים משפחתיים חינם, ללא הגבלת תמונות או מספר אורחים, אירועי ספורט, מועדונים, תערוכות ותצוגות, אירועי חברה ממותגים, שוב חינם, ללא הגבלת תמונות או מספר חברה או מספר תמונות. למעשה, כל אירוע חברתי. ממורינגס זה השלב הבא בשיתוף וניהול חוויות. זאת מערכת ה-B2B2C החברתית הראשונה מסוגה לניהול אירועים. נסו אותנו. תודה רבה.